השתבח שמו לעד, ברוך השם, ברוך השם. זכינו, יש לנו נציג גדול בהג, אהרון ברק, גדול הדור. הוא נוסע להג, הוא מתאים לשם, שישאר שם. הוא מתאים להג, תאמינו, בדיוק כמו עם אותו דבר. זה אותו ראש, אותו רעיון, ממש מצא מין את מינו ונעו. הוא מתאים ממש להג. מה זה הג? זה המקום הכי שקרן עלי האדמות. מי תובע אותנו? דרום אפריקה? לא ראיתי אותם אף פעם. מה הקשר שלי איתם? אחד מתומכי הטרור הגדולים בעולם. אנחנו עושים טבע חם. מי מכועס עלינו? פוטין. מה אתם עושים? רק לי מותר. איך אתם עושים בלי לשאול אותי רשות? תגיד לי, הפודינג, מי אתה בכלל? מה אתה קשור לפה? אתה הורג שם באוקראינה שוחט שנים כבר, לא יודע כמה זמן המלחמה הזאת, לא יודע אם תיגמר פעם. זה הורג את זה וזה הורג את זה, טיל אחד לפה, טיל אחד לשם, זה מפוצץ, זה מרסק, מה הסוף? לא, הוא חייב לכבוש, חסר לו מקום. 600 אלף קילומטר רוסיה, זה קטן. אתם יודעים מה זה 600 אלף קילומטר? רבותיי, זה אם תיסע מהיום, עד שתמות לא נגמר. רק תיסע. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה עוד? העיניים שלו, הוא יבלע את העולם. יש לנו נציג. יש איזה אחד דג כסיף בכנסת. יש דג כסיף. אנשים הזויים. הוא אומר, מגיע למדינת ישראל שתשפט, יש פה טבע חם. זה יושב בכנסת שלך. זה אדם שאמור לייצג אותי, אותך, אותנו. אתם מבינים איזה בושה וחרפה. זה אנשים שאין להם אלוקים, אין להם עם, אין להם כלום. אין להם זהות עצמית. כאלה אני רוצה שיגדלו העם שלי. כאלה אנשים הזויים. כאלה.